יש מר השבת, אין ישמרני, אותי כמנה, בני ומני. למדנו היום שלא רק שור מרע אלינו, הבנו כותב, השבת מכניעה את כל האויבים שלנו. השבת מאפלת רשעים. מכוח השבת, כל הרשעים לא שיהם עם זכר. השבת, כוח השבת. כן, כל אחד בקבוצו שלו, החברים שלו, תקבלו לשמכם, שמור שבת, שלכם באותו שמירה עליונה ושמירה שלמה. צריכים לא להגיד לכל עם ישראל, תקבלו לשמור שבת. גם מי שעדן לא זכה לשמור שבת, יגיד עכשיו, הרי אני מקבל ומקבלת על עצמי לשמור שבת, כי השבת שמירה ממש מושלמת.